מיכאלה, סוזן ותמר, הפילות הירושלמיות היפות, מאוהבות בטדי. אבל רק אחת חדרה את אור הפיל העבה ונגעה בליבו. אני שוב מתאר, משחק עם הלב. הוא סבבה עם כולם, האמת, עם כל הנקבות, אבל יש לו עדיפות מבחינת סוזן, הוא אוהב ממש להיות בקרבתה. הוא מאוד רומנטיקן לסוזן. הוא מאוד מעדיף את סוזן, הוא אוהב להיות בקרבת סוזן. אבל זאת אהבה אסורה. לצערנו, סוזן יש לה בעיות ברחם, והיא לא יכולה להתרבות, כי הסכנה היא מאוד מאוד גדולה אם היא תיכנס להיריון, שנאבד אותה. המטפלים בתנ"כים משקיעים בשידוך. כדי להציל את הפילים האסיאתיים, טדי חייב למצוא אהבה חדשה. הפילים האסיאתיים בכלל נמצאים בסכנת הכחדה בכל העולם. מספרם היום עומד על 15,000 פילים בטבע, וכמובן המספר הזה הולך ומתדרדר משנה לשנה בעקבות הרס בתי הגידול, אז אנשים פוגעים בהם קשה. כל המאמץ שטדי באמת יהיה אבא, כי אנחנו רוצים באמת לשמור את הגנטיקה, פיל מאוד מאוד מיוחד, באמת פיל מושלם, וחשוב לנו גם שזה יהיה לדורות הבאים. לחצר של טדי הצטרפה הפילה מיכאלה, אבל הוא חושב עדיין על סוזן. סוזן היום היא לא עדיפות. עדיפות ראשונה זה הפילה תמר, שתיים זה מיכאלה. מיכאלה היא יכולה להיכנס להיריון, אבל הוא לא, הוא פחות מתעסק איתה. בוקר טוב, אהלן. מה נשמע? טדי מודע לסכנת ההכחדה שנשקפת לבני מינו. הוא אפילו התגייס באחרונה לצוות מחקר מכובד מהאוניברסיטה שמתחכה אחר שורשיו. הוא כנראה הראשון שמתאמץ להוכיח שאימא שלו ממותה. אנחנו עוזרים לקבוצת מחקר באוניברסיטה העברית שחוקרת את ה-DNA הקדום, את הגנום הקדום של הממותה. היא קיבלה גנום מממותה. עכשיו הם ביקשו אם אנחנו יכולים לקחת ולנסות לדגום דגימת אור מפיל זכר. זה דגימה מאוד מאוד פשוטה, לקחת מטוש מהאור ולהעביר את זה לאוניברסיטה. והם שברו את הראש וינסו להפיק מזה את הגנום של טדי ולעשות השוואה עם הממותה הזכר והפיל האסיאתי שלנו. וטדי, אתם ראיתם כבר שמאוד מאוד שמח לשתף פעולה. תודה, טדי. תודה רבה. איזה פיל. בטבע הפילים צועדים רוב שעות היממה. בגן החיות יש משחקים והעשרות בין הארוחות, לשרוף קלוריות ולעשות קצת רעש. כדי באמת לאפשר לטדי למשל לחכות את מה שקורה בטבע ואת הקשה של הענפים מגובה או הגעה לפרי שהוא מאוד מאוד אוהב, הוא משתמש בשרירים של החדק, של הצוואר ושל הגב בשביל להרים את עצמו למעלה, בדיוק כמו שקורה בטבע. טדי בוי מסתובב בחצר וחושב על סוזן. לפעמים מבאס שיש לך זיכרון של פיל. חוק מרפי, כמו שאומרים, הוא רוצה דווקא את זאת שאנחנו לא רוצים שהיא תיכנס להיריון. עם כל הכבוד לאהבה, המטפלים מפצירים בטדי להתחיל לחשוב עם החדק.